בואו איתי לטעימת חטיפים מוזרים מדובאי. מוצ'י, מאצ'ה, כמובן שאני אפתח כמו בערך. עוגיה. אוקיי, זה טעם של מאצ'ה, אבל בקטע לא טוב. זה קם עם שוקולד בפנים, אבל זה לא בקטע טוב. 2 מתוך 10. חטיף פטריות יבש כזה. זה שקית שעולה 40 שקל. תראו כמה יש בזה באמא שלכם. שקית שעולה 40 שקל. חמוד. לא כזה אפילו. פעם של אפרופו, הייתי רוצה יותר פטריה. 6.5 מתוך 10. אוריאו מאצ'ה טעמים. תחשבו פיפי עם וניל. 6 מתוך 10. צ'יפס ולפפון! ריח של מלפפון חמוד של מקדונלד. מורה פרימה. מה? פרימה? רגע, זה מזכיר לי טעם. טעם של מיץ של הסלט. אהבתי רצח. 10 מתוך 10. בייגל צ'יפס מאצ'ה רד בין. כמו קרקרים כזה. זה מבאס. קרקר עם תה ירוק. 4. חטיף אדממה עם ריח של אמבה. מה זה אמבה? אמבה. וואסאבי. נדיר, וואו. 9 מתוך 10. קוקירו קוקולד קריספ. זה בדוק. מה האלה? מי שאוהב קוקוס ממש אוהב את זה. 6.5 מתוך 10. צ'יפס קמיין. זה כאילו, זה עכשיו. שאוסף לך את הפה בקמיין. 10 מתוך 10. מקנח עם 2 משקאות. וואו. אחד הטעימים יש לזה את הטעם של המשקה אלוברה שקונים בפיצוציות עם הג'לי, רק בלי הג'לי. תות כזה.